זה בעצם מסכם לנו את IPsec, כמו שאנחנו כבר ראינו, אז הוא בעצם מורכב מאיזשהו IC, מורכב מ-ESP-AH, כמו שאנחנו בעצם רואים, אני מקווה על פי התמונה כבר, זה נראה לכם יותר ברור, שזה בעצם שני פרוטוקולים שונים שלא כל כך קשורים אחד לשני. פרוטוקול IC מייצר איזשהו מפתח דרך להחלפת מפתחות, הוא בעצם מורכב משני שלבים, מפייז 1, שבעצם מייצר איזשהו IC Security Association, שהוא בעצם מורכב מאחד משלושה, או על ידי חתימות דיגיטליות, או על ידי סימטריקי, או על ידי פאבליקי, כל אחד מהם מורכב על ידי שני מודים, יכול להיות מיין מוד ואגרסיב מוד, אחד אמור לספק אנונימיות, אחד אמור לספק יעילות, ואחרי שזה לנו IC Security Association, אנחנו עושים פייס 2 ומייצרים מה שקוראים IPsec Security Association, והרעיון הוא בעצם לעשות ספונינג של כמה וכמה מפתחות מתוך מפתח אחד, סיימנו את זה, יש לנו בעצם IC Security Association. אנחנו עכשיו בפרוטוקול אחר בצד ימין, שהוא בעצם IPsec האמיתי, זה בעצם IPsec, כמו שראיתי בהתחלה, מקובל ללמד את IC ביחד עם IPsec, בגלל שבעצם זה היחיד שמשתמש בו בצורה ברורה, והוא בעצם מורכב מאחד ושתיים, או ב-ESP, בסדר, שזה Encapsulating Security Payload, שנותן גם הצפנה וגם Integrity, גם Confidentiality, גם Integrity, גם Authenticity וגם Anti-Replay, או להשתמש ב-AH, שנותן, הוא לא נותן Confidentiality, אבל הוא כן נותן Integrity, הוא כן נותן Authenticity, והוא כן נותן Anti-Replay. זה בעצם מסכם לכם את כל ה-IPsec, אם יש שאלות, אני אשמח כמובן לעבור.